רגע. יאללה. רגע, נפעיל את זה כאן. שנייה, זה תמיד לוקח את זה שנייה עד שזה עובר לסקרין משום מה. רגע. פעם, הנה. אוקיי. אז, אני אעשה, מישהו פה, טטיאנה נראה לי שמעת הרחבה, עשיתי את זה אצלה, אז אני אדבר על, קצת על תחום שאני נוגעת בו בתהליכים שאני עושה באימון. אני קוראת לזה זיהוי חסמים תודעתיים להצלחה. רוב החסמים שלנו הם נמצאים בראש שלנו, בתודעה שלנו, ואני תכף אפרט על זה. אז שמעתם מה אני עושה, אני מאמנת אישית, אני מעבירה אנשים תהליכי שינוי, בעיקר שינוי חשיבה, ואני עושה את זה באמצעות חקירה של התת מודע שלנו. בהרחבה אני אספר מה זה תת מודע ותבינו קצת יותר למה אני מתעסקת בזה. אני בעצם, אנשים שמגיעים אליי, זה אנשים שלא טוב להם במצב שהם נמצאים בו, זה לא משנה באיזה מצב, הם לא טוב להם, הם רוצים לעשות שינוי, והם לא מצליחים לעשות את זה לבד. הם מגיעים אליי, ואנחנו מאתרים בעצם מה מונע מהם לעשות את השינוי, אנחנו משחררים את זה, והשינוי הוא פשוט פנומנלי, כי בעצם כשעושים שינוי חשיבה, זה בעצם שינוי פנימי שהוא לכל החיים. בן אדם מכיר את עצמו, מה הוא אוהב, מה חשוב לו, מה עושה לו טוב, הוא הולך לכיוון הזה, ומאוד מצליח בזה. אז בעצם אני אתחיל במשפט שבעצם אני אומרת שהכל בראש, כל מה שאנחנו, כל החסמים שלנו, כל התקיעות שלנו, כל הפחדים שלנו, הכל נמצא בראש שלנו, זה המצאה של המוח שלנו. כל דבר בעצם מתחיל במחשבה. תחשבו שלפני שאתם עושים איזה משהו, או למשל כמו אמיר או טטיאנה, לפני שהם רשמו את הספר שלהם, דבר ראשון הם חשבו על הספר, חשבו על הרעיונות, מה לכתוב בספר, על התוכן של הספר, ורק אחרי שהם חשבו על זה, הם הצליחו להוציא את זה לפועל. אז כל דבר שבעצם אנחנו נוגעים בו בחיים, מתחיל במחשבה. ואין דבר עוצמתי יותר משינוי צורת המחשבה שלנו, על עצמנו בעיקר. אנחנו יכולים לשנות את השם שלנו, את בן הזוג שלנו, את הסביבה החברתית שלנו, את מקום המגורים שלנו, אבל אם אנחנו לא נשנה את המחשבה שלנו על עצמנו, מבחינת כלפי חוץ הכל ישתנה, אבל בפנים אנחנו נחווה תמיד את אותה חוויה שוב ושוב ושוב, כמו לדוגמה, מישהו שמאוד מאוד מצליח, הוא כבר רופא, הוא כבר מצליח, הוא למד רפואה, הוא כבר בשנה שישית, הוא עובר כל מבחן בהצלחה, ובפנים הוא עדיין מפחד לא להצליח, מפחד מכישלון, ולא מאמין באמת שהוא בן אדם מצליח, למרות שיש את כל ההוכחות כלפי חוץ שיש לו הצלחה. אז בעצם, על מה אני מדברת היום? המחשבות שלנו בעצם. למה רוב האנשים שונים במחשבות שלהם על עצמם? אחד חושב שהוא לא ראוי, שהוא לא שווה, שהוא לא מספיק, שיש לו פחד מכישלון, מה יחשבו עליי, ועוד ועוד מחשבות על עצמנו. אז בעצם התת מודע שלנו אחראי במידה רבה על תוכן המחשבות שלנו על עצמנו. למה לי יש מחשבה כזאת ולמישהו אחר מחשבה אחרת על עצמי? ומה שאנחנו חושבים בעצם משפיע לנו על ההחלטות שלנו, על איך החיים יראו ועל תחושת ההצלחה שלנו. כפי שאמרתי לכם, אותו רופא הוא מצליח מאוד כלפי חוץ, אבל בפנים אין לו תחושה של הצלחה. אז מה זה בעצם תת מודע? שהיום כבר יודעים שזה מדעי וזה קיים, ואין, כי יש אנשים שיש להם עדיין ספקות, זה לא משהו רוחני, לגמרי לא. אוקיי? זה איזשהו ארכיון שמכיל זיכרונות של חוויות ילדות, חוויות שחווינו, חוויות טובות וחוויות פחות טובות. לחוויות הטובות אנחנו לא נוגעים, לכן אני מתעסקת רק בחוויות הפחות טובות, אלא שבעצם טלטלו אותנו רגשית בילדות, ויצרו את המחשבות על עצמנו ואת הפחדים שלנו, את כל החסמים שלנו. התת מודע בעצם מנהל אותנו באופן אוטומטי, אנחנו רוב הזמן מתנהלים באופן אוטומטי, אנחנו פועלים, חושבים ומתנהגים מתוך התת מודע, מעט מאוד מהזמן שלנו אנחנו במודע. ולכל אחד מאיתנו יש תת מודע ייחודי משלו שמפעיל אותו. אז בעצם כשאני מדברת על חוויות ילדות, שכאילו תטלטלו אותנו רגשית, אז אני לא מדברת, אני כמובן שאם זה חרם או בדידות או התעללות או דברים כאלה גדולים וטראומטיים בהחלט משפיעים, אבל אני מדברת גם על דברים קטנים שאנחנו בכלל לא זוכרים, אני מחיקו לנו בכלל מהזיכרון, כמו איזה משפט שאיזה מורה אמרה לנו, או איזה חבר שהתנהג לנו בצורה מסוימת, או לקוחה שלי שנפלה מאומגה וצחקו עליה כל הכיתה בטיול, שנצרב בה ומאז היא מפחדת ממה יחשבו עליה. אני מדברת על דברים קטנים שאנחנו לא זוכרים, אבל הם כן מנהלים אותנו בחיים שלנו.
אז התת-מודע בעצם, החוויות האלה בעצם, יוצרים הרבה דברים, יוצרים לנו חוסר ביטחון, לפעמים גורמים לנו להישאר באזור הנוחות, אנחנו מפחדים לשבור את תקרת הזכוכית, תוכן המחשבות שלנו, חסמים, ובעיקר, בעיקר זה מייצר לנו פחדים. רוב האנשים לא אוהבים לומר שהם מפחדים ממשהו, לא מאמינים שהם מפחדים ממשהו, זה בסדר גמור, אבל הרבה דברים מנהלים אותנו שאנחנו לא יודעים, וזה משפיע על ההצלחה שלנו בחיים. אז מה זה פחד בעצם? פחד, אם אנחנו נראה את ההגדרה במילון, זה שומר לנו מפני סכנה, מלהיכנס לסיטואציות מסוכנות. אבל האם כל הפחדים שלנו באמת שומרים לנו מלהיכנס לסיטואציות מסוכנות? אם אני עומדת מול קהל, האם אני באמת בסכנה? האם אני באמת בסכנה? אז למה אני מפחדת לעמוד מול קהל? מה כבר יכול לקרות לי? ולמה בכלל יש לי פחד כזה, לדוגמה, אוקיי? או פחד מה יחשבו עליי? איזה סכנה יש שם? למה אנחנו מפחדים ממה יחשבו עלינו? אוקיי? אבל הגוף, המוח שלנו, משדר לנו את זה כסכנה, כי בעבר יש לנו חוויה שבה עמדנו מול קהל, מול הבית ספר, מול הכיתה, לא משנה מה, ואיכשהו הייתה לנו חוויה לא נעימה. אז בעצם לפחדים האלה שנוצרו בעקבות חוויות ילדות, וזה פחדים שלא שומרים עלינו מפני סכנה, כמו פחד מגבעים, פחד מאש וכולי, אני קוראת להם פחדים מעכבים או חסמים תודעתיים. והם נוצרו בעקבות חוויות ילדות. הם לא משרתים אותנו כיום, הם משמשים כחסמים. הם מונעים איתנו להתקדם ולממש את עצמנו. הם מנהלים אותנו מהתת מודע. הם בעצם קובעים את הגבולות של החיים שלנו, מה שנקרא תקרת זכוכית. הם קובעים את הגבולות שלנו ומונעים מאיתנו לפרוץ את האזור הנוחות שלנו, והרבה מהם גורמים לנו תחושה של אי-הצלחה, למרות שהרבה מאיתנו מצליחים, בפנים אנחנו עדיין מרגישים שזה לא מספיק, שזה לא מה שהתכוונו, שזה לא הציפיות שלנו וכו'. אז בעצם מה שאני באה להגיד, זה שברגע שאנחנו מודעים למה שנמצא בתת מודע שלנו, ומה מנהל אותנו, וגורם לנו לתחושה מסוימת של אי-הצלחה, במקרה הזה זה אי-הצלחה, אבל אני מדברת על הרבה מאוד דברים בחיים, אוקיי? בעצם אנחנו מתחילים לנהל את הדבר הזה, כי ברגע שאנחנו לא יודעים מה מנהל אותנו, אין לי יכולת לנהל את זה ולשלוט בזה. אבל ברגע שאני מעלה את זה מתת מודע למודע, ואני יודעת מה קרה בעבר, ולמה אני מתנהגת כמו שאני מתנהגת, או מפחדת ממשהו, או למה החסם שלי, ברגע שאני יודעת ואני רואה את זה ואני מדברת על זה, אני לקחתי שליטה וניהול על הדבר הזה. וברגע שאני מנהלת את זה, אני כבר משנה את זה מקצה לקצה. והשינוי הוא בהחלט, באמת, יד על הלב, פנומנלי. אז כשאני מודעת, אני יכולה להשפיע טוב יותר על קבלת ההחלטות והבחירות שלי. כי כשאני מפחדת לעמוד מול קהל, זה ישפיע על קבלת ההחלטה שלי אם להרצות או לא להרצות, נכון? ואם אני מאוד רוצה להרצות, אז הפחד הזה בעצם ימנע ממני להרצות. אבל למה? למה? אין באמת שם פחד. בואו נעבוד על הפחד הזה, נבין מאיפה הוא מגיע. ננטרל אותו, אוקיי? ונעמוד מול קהל, בגאון. יקירתי. עוד שתי דקות? לא, אנחנו כבר עברנו בשעה וחצי דקות, אז קחי עוד דקה ותסיים. בסדר. ובעצם כשיש משהו שמונע מאיתנו, זה גורם לבלבול, ואז בעצם כשאנחנו מנהלים את זה, זה הופך לבהירות, אני יודעת יותר טוב מה אני רוצה לעשות ולהחליט. אני קשובה לעצמי, למה שעושה לי טוב, ואני מרגישה ברוב המקרים תחושה של הצלחה. אז בעצם אנחנו מגלים את עצמנו, ההחלטות והבחירות שלנו יותר קלות ויותר ברורות, והתחושה של ההצלחה גורמת להצלחה בפועל. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם לי, היה לי מאוד נעים לספר לכם על זה.